אז שמי קרן קופילוב, אני שותפה בקרן שנקראת First Time Ventures. אנחנו קיימים כבר 14 שנה, התחלנו כחממה עם זיכיון אז זה היה המדען הראשי, והקמנו מאז כמה קרנות. היום אנחנו פועלים מתוך הקרן השלישית שהוקמה לפני שנתיים, והקרן השלישית מפוקסת בבריאות דיגיטלית ובאקלים. הקרן משקיעה בשלבים של A, פרי-A, ולאורך כל השנים היו לנו השקעות בבריאות דיגיטלית. בנוסף אני גם יושבת ראש JDRF ישראל, שזה בעצם האגודה לסוכרת נעורים, שהיא אפיליאציה של ה-JDRF העולמי, שזה ארגון מחקר גדול מאוד לסוכרת בטייפ 1, והגעתי לזה כי יש לי ילדה סוכרתית שהיום היא בת 14 והיא אובחנה בגיל 2, ואני באמת חיה מקרוב איך הטכנולוגיות והתקדמות הטכנולוגיה משפיעה מאוד מאוד על ועל שיפור חיים של חולים. אז תודה. תודה רבה, קרן. אני חושבת שבכלל כל הפעילות היא מעוררת השראה, וגם מחכים לשמוע אותך. ונעבור לפאנליסט הבא שלנו, אריק, מנכ"ל ביוביט. היי, שלום לכולם. שמי אריק בן ישי, אני המנכ"ל ואחד משלושת היזמים בביוביט, חברה שהוקמה לפני 7 שנים. פיתחנו בחברה 2 מוצרים שהמטרה שלהם היא לאסוף מידע, אז אולי נראה את זה כדי שזה יהיה יותר פשוט. אחד המוצרים זה המדבקה שכרגע על הגוף שלי, ואם אני אשתף ברשותכם את המסך, אז תוכלו לראות מה המדבקה הזאת יודעת לעשות. בעצם אנחנו לא המצאנו שום מדד רפואי חדש, לקחנו מוצרים שקיימים בשוק וארזנו אותם בתוך מדבקה קטנה מבוססת PPG, שזה טכנולוגיית לדים, ואז אתם יכולים לראות שאני טיפה מתרגש בגלל המעמד, אז המדדים שלי טיפה בשמיים. אנחנו מודדים 13 פרמטרים רפואיים בצורה רציפה. היום אנחנו משחקים גם בעולמות של בתי חולים, שמייתרים את הצורך של לקיחת פרמטרים, וזה הולך ומתעצם בעולמות של אשפוזי בית, שנשאלת השאלה איך עכשיו אוספים פרמטרים מחולה כדי לקבל החלטות, ועד חברות תרופות שרוצות לקצר ניסויים קליניים על ידי איסוף מידע. ושוק נוסף שנכנסנו עליו בשנה וחצי האחרונות, זה בכל העולמות של הולטר לחץ דם, כי אחד היתרונות היותר משמעותיים שלנו בשוק, ונדבר על זה בהמשך, זה נושא של לחץ דם ללא שרוול ניפוח. בסופו של דבר לחץ דם אולי הבעיה הרפואית הכי גדולה בעולם, וכאן הנושא של האבחון בעזרת הולטר לחץ דם ולהימנע משרבולים שמתנפחים, אז זה היתרון התחרותי שלנו בשוק בעזרת שעון או מדבקה. וזהו בגדול. אחלה, תודה רבה אריק. בכלל ביוביט אחת החברות המעניינות, אני כבר עוקבת אחריה הרבה זמן ומחכה לשמוע את התובנות שלך. וזהו, נעבור אל הפאנליסט last but definitely not least, גד, סמנכ"ל מוצר ומנהל הסייט הישראלי של VZI. גד, אתה במיוט. סליחה. תודה אולגה, במיוחד על ההזמנה להשתתף בפורום המכובד הזה, יחד עם קרן ואריק. אז שמי גד סכין, אני מנהל את מרכז הפיתוח, מנהל של מרכז הפיתוח של חברת VZI בישראל. הסייט הזה או התפקיד הזה כולל אחריות על כל נושא המוצר, ניהול המוצר, ניהול אסטרטגיית המוצר של החברה, וגם את ה-R&D שכולל בתוכו תחום מאוד מאוד משמעותי אצלנו, שהוא תחום הבינה המלאכותית, וכמובן פיתוח התוכנה, המובייל וכן הלאה. מה ש-VZI עושה זה מפתחת מוצר שמתחברת למערכות של בתי חולים, וכשאני אומר מערכות של בתי חולים אני מדבר על אימג'ינג, CT סקנרס, MRI ו-EKG. התמונות האלה, הדאטה הזה מגיע אלינו בריל טיים לענן,
הוא עובר איזשהו עיבוד באמצעות בינה מלאכותית, אם זה עיבוד תמונה, עיבוד אותות, ואנחנו יודעים היום לזהות מספר רב של מחלות, חלקן דחופות מאוד מאוד לטיפול, כמו שבץ מוחי, וחלקן פחות דחופות לטיפול, אבל נוטות מאוד מאוד להתפספס על ידי הצוותים בבתי החולים, או בגלל שקשה לזהות אותם, או בגלל שהן מאוד מאוד נדירות. אנחנו יודעים להביא את כל האינפורמציה שהרופא או הרופאה צריכים, יחד עם ההתראה, כדי לקבל החלטה על המשך הטיפול בחולה הזה, ומאפשרים תקשורת בין הצוות הרפואי בבית חולים, כשהמטרה של כל זה היא לוודא שאחד, מי שצריך לקבל טיפול דחוף, מקבל טיפול דחוף, ומי שצריך לקבל טיפול באופן כללי, חלילה לא מתפספס ונשלח הביתה בלי לקבל טיפול. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו פועלים היום ביותר מ-1,500 בתי חולים בארצות הברית. יש לנו 12 מוצרים שהם מאושרי FDA כבר. עכשיו, אנחנו בני 7, ככה שזה הישג מאוד מאוד גדול של הצוות כולו. כל 10 שניות אנחנו סורקים איזשהו חולה בעולם, והמישן שלנו הוא לוודא שכל מי שצריך לקבל טיפול, מקבל טיפול ומקבל אותו בזמן. שוב, אני שמח להיות פה, ותודה אולגה על ההזמנה עוד פעם. תודה רבה גד. בכלל ויז היה אחד מהיוניקורנים, חברה שהיא פורצת דרך בהרבה מובנים, וזהו, אני מחכה לשמוע בעצם איך ויז היה כבר דיברו אצלנו בעבר, ומעניין לשמוע באמת לאן החברה התפתחה. אז תודה לכולם. אנחנו בעצם עכשיו נתחיל את השאלות בפאנל. ארגנתי את השאלות גם לפי מה שאתם שאלתם, לפי דברים שעלו. אם תרצו לשאול תוך כדי אתם מוזמנים לרשום בצ'אט, ואנחנו נעבה את הפאנל בהתאם לשאלות. אז שאלה ראשונה שהיא, אני חושבת, הכי מתבקשת אצל כולם, זה בעצם מה צפוי לנו ב-2024, מה ההתפתחויות הצפויות בשוק, איך זה ישפיע על פוטנציאל ההשקעות של החברה. אני יודעת שלא מעט פה נמצאים בתהליכי גיוס, ומה כדאי לנו לעשות כדי לשרוד את התקופה. זהו, אז אני רוצה להפנות את השאלה הזאת קודם כל לקרן, כי כמשקיעה יש לך פרספקטיבה רחבה, ותשתפי איתנו מה את חושבת בנושא. אז טוב, כולם יודעים ש-2023 הייתה שנה מאוד לא טובה, עם ירידה מאוד גדולה בהשקעות, ו-2024 ההשפעה, יש הרבה השקעות שהן מקרו-כלכליות. ב-2024 יש כן אופטימיות זהירה לגבי הורדת הריבית בשווקים. אמנם הציפיות להורדה קצת ירדו מאז השיחה האחרונה של הפד, אבל עדיין יש ציפיות להורדת הריבית, ויש כמה אינדיקטורים להתאוששות של הכלכלה. אז זה משפיע גם על השקעות בבריאות. עדיין יש את העניין שלנו כאן של המלחמה, שהוא מאוד מאוד לא צפוי ולא ידוע. אני כן מאמינה שתהיה התאוששות כללית של ההשקעות בבריאות החל מהחצי שנה השנייה. אני חייבת להגיד שאני חושבת שאולי אני קצת אופטימית, כי אני יודעת שיש קונספט של דאגה ממיתון, ויש הרבה משקיעים שהם יותר חוששים, אבל לא יודעת, VC צריכים להיות אופטימיים, אחרת אנחנו לא בעסק הנכון. אז אני כן מאמינה שתהיה התאוששות, אבל זו צריכה להיות אופטימיות מאוד זהירה, והחברות צריכות להיות מאוד מאוד זהירות. זה גם משהו שאנחנו אומרים לכל החברות שלנו, ויש את העניין שלנו של המלחמה, שזה אי ודאות מאוד גדולה. אני אישית וגם החברות שלנו, אנחנו לא רואים את המשקיעים הזרים, עדיין לא חזרו לפה. יש משקיעים שאומרים אוקיי, נדבר אחרי המלחמה, וזה דבר שלא ידוע. אבל בהינתן שזה ייגמר טוב ולא תיפתח חזית נוספת מהצפון, אני כן חושבת שתהיה התאוששות, ועדיין חברות צריכות באמת להאריך את הרנווי כמה שאפשר. אני מייעצת לחברות שלי לקחת מענקי רשות, כל מה שאפשר בעצם בשביל להאריך את הרנווי, להוריד קצת burn rate, ובאמת לצפות לדאונסייד, כי עם האפסייד אנחנו כולנו יודעים להתמודד.
אז אני חושבת שהרבה, ה-VCs כן מחכות להשקעות, כי יש להם כסף, ויש הזדמנויות כי השווים ירדו בצורה משמעותית. אז עכשיו יהיו הזדמנויות טובות להשקיע בחברות שהן, אני חושבת שההשקעות, המשקיעים יחפשו חברות שיש להם מודלים שהם יותר סוסטיינביליים, חברות שהם יכולים להבין איך הם ירוויחו בעתיד ולא רק יצמחו ויפסידו הרבה כסף כמו שהיה בעבר. תיקון שוק סוג של. כן, אז יש הזדמנויות בשוק, אפשר להשקיע בחברות טובות בשווים טובים, ולכן אני אופטימית, אבל זה ייקח עוד זמן וצריך להיות מאוד זהירים. כן, כן. וגד, אתם בעצם לא מזמן, אם אני, או לפני איזה שנה או שנתיים, גייסתם 100 מיליון, ובאמת ויזה הייתה אחת מחברות הדגל בתחום הזה. איך אתה רואה את התהליך אז לעומת מה שקורה היום, ומה בעצם אתה מציע לחברות לעשות בתקופה הזאת כדי למקסם את הסיכויים? כן, אז אנחנו לפני כשנה וחצי גייסנו 100 מיליון דולר לפי שווי של 1.2 מיליארד דולר. אלה שווים, כמו שקרן אמרה, אלה שווים שהיום לא קיימים, לפחות לא, צריך להיות חברה מאוד מאוד מיוחדת, נקרא לזה sustainable, אפשר לקרוא לזה בריאה, בשביל לקבל שווים ומכפילים כאלה. ואני מסכים מאוד מאוד שגם 2023 וגם 2024 הם שנים שצריך כמה שיותר להגדיל את הראנוויי, והסיבה היא שעוד אני לא רואה את האור בקצה המנהרה, אני בטוח שהאור הזה נמצא שם איפשהו, כן, יכול להיות שזה בחצי שנה השנייה, יכול להיות שזה חצי השני של 2024, יכול להיות שזה לא יהיה, אנחנו עדיין קשה מאוד מאוד לצפות, ולכן צריך להתכונן לתקופה, והדרך להתכונן לתקופה הזאת היא על ידי זה ששמים יותר דגש מבעבר בלנסות לייצר יותר עם פחות, לנסות לייצר יותר עם אותם המשאבים שיש. אם בעבר בשנת 2022 או 2021 העליזות, הדגש היה צמיחה, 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 רק תראו ARR צומח, לא משנה באיזה מחיר, כי גם ככה כסף הוא מאוד מאוד זול, ואם צריך עוד אפשר להביא עוד, אז העולם הוא כבר לא כזה. אני לא יודע אם הוא אי פעם יחזור לי, או אם הוא בשנים הקרובות בכלל יחזור להיות ברמות האלה, כן, כי ריבית אפס, גם אם היא תרד בכמה נקודות בשנתיים הקרובות, יהיו כמה הורדות, כלומר, אני לא חושב שאנחנו נגיע בזמן הקרוב לריבית אפס כמו שהיה, ולכן הכסף הופך להיות יקר, הוא ימשיך להיות יותר יקר ממה שהיה בעבר, ובגלל זה צריך להסתכל טוב טוב גם על ההשקעות שעושים, גם האם אפשר לייצר, לעבוד יותר חכם, ולעשות את מה שצריך לעשות, אבל קצת אחרת, ועם קצת פחות משאבים. אני חושב שזה מה שמסמן מבחינתי את 2024, לייצר עוד הכנסות מצד אחד, ולהשקיע בזה הרבה, ומצד שני, לעשות את זה כמה שיותר חכם, על מנת גם להאריך את הראנוויי וגם לייצר חברה שיותר סוסטיינבל, כך שכשנלך לגייס עוד כסף, ואנחנו נלך לגייס עוד כסף, אז התנאים יהיו מצוינים גם בפעם הזאת. כן, מסר של התייעלות עסקית. והוא מתחבר בעצם מאוד לאג'נדה, אני חושבת, של אריק ושל ביוביט. באמת כשעשינו שיחת הכנה, אריק אמר לי, אנחנו בעצם עוף מוזר, כי מהרגע הראשון אנחנו בעצם שמנו דגש על רווחיות. אז אריק, אולי תשתף איך זה נתפס אז, כי גם עברתם כמה סבבים, איך זה נתפס היום, ומה המגמות שאתה צופה מבחינת הגיוס? טוב, על מגמות קשה לי לדבר, כי אני לא יכול להחשיב את עצמי כמומחה גדול בפיננסים ובהשקעות. אני יכול להגיד שב-DNA של ביוביט מ-day one היה להתנהל כמו עסק. זה אומר שאני מתייחס לחברה שאני מנהל,
כמו החשבון בנק שלי בבית, אני לא מוציא מה שאין לי, אני לא חותם על דברים שאני לא יודע לכסות, ומשתדל תמיד להיות בפלוס. זה, אם יש יזם מתחיל, אז זה העצה שלי הכי בסיסית. ולכן אנחנו תמיד שמנו יעד שהשקעה יהיה כלי לצמיחה, אבל תמיד החברה תחתור להיות רווחית. התחלנו מכירות ב-2020, כבר ב-22 היינו חברה עם הכנסות שהיא רווחית, וזה שם אותנו במקום מבחינתי טוב אגב. אפרופו פידבק של משקיעים, 2001, 2002, לפחות החציון הראשון, כשאני פגשתי משקיעים ואמרתי שבאביט היא חברה עם הכנסות ורווחית, פעם נזרקתי מחלון ופעם נזרקתי מהמדרגות. זה היה פשוט אמירה לא סבירה להגיד. זה היה קונפליקט מצחיק, אני מסתכל ואני אומר, אני לא מבין את הבחור מולי, הוא מסביר לי שאני צריך להפסיד כסף, איזה עסק מפסיד כסף? והוא מסתכל עליי ואומר, הבחור הזוי פה, אומרים לו בוא תסביר איך אתה צומח מהר מהר מהר, והוא מסביר שצריך להיות רווחי. אז כמובן לא יתחבר. אני חושב שהיום זה טיפה נוטה למקום היותר מאוזן, שבו כן מתחילים לשאול על הכנסות ורווחיות. יכול להגיד שמשיחות עם כל מיני ג'יינטים, בעיקר בעולמות הניטור, או חברות טכנולוגיה שיש לנו כל מיני שיחות איתם, אז אני חושב שמי שבפוטנציאל רוצה לרכוש חברה, מאוד קשה לו ללעוס, בטח כשיש איזה הארדוור שקשור לזה, אנחנו עושים הרבה גם תוכנה, אבל מאוד קשה ללעוס כשמסבירים שהמוצר מפסיד, אבל יום אחד יהיה בסדר. אז בחוויה שלי, אם לפני שנתיים היו זורקים אותי מחלונות או ממדרגות, אז היום מארחים אותי בלובי והשיחות הן יותר סבירות, יותר הגיוניות, ואנחנו נמצאים על אותה קרקע והשיחה היא מתנהלת בצורה הגיונית. לאן זה הולך? רוצה להאמין שיהיה בסדר. אנחנו כן רואים שיש כסף, אנחנו כן רואים שיותר קשה לחלץ את הכסף הזה בהשקעות, וכשמדברים אז כן מסתכלים על הכנסות חוזרות ומסתכלים על מכפילים, ואפילו להתייחס למספרים בצורה טיפה יותר ריאלית, וזה, מבחינתנו זה הגיוני, זה שיח הגיוני ואנחנו אוהבים אותו. כן, אז זה לגמרי, זה מסר מאוד מעניין. אני רוצה גם להתחבר למה שאתה אמרת, כי אני פוגשת גם הרבה יזמים, ושיווק הוא גם מאוד מוכוון רווחיות, ובאמת כאילו דיברתי עם חברה שעבדתי איתה והם אמרו לי, מה פתאום להיות רווחיים? אז זה הדבר האחרון שמשקיע מחפש, אז זה ממש אני שמחה. אני מסכים עד נקודה מסוימת. כן, כן. ומהשקעות אני רוצה לדבר על המגמות בשוק. אני חושבת שרוב החברות שנמצאות פה מוכרות לשוק בתי החולים האמריקאי, ומה שהולך לקרות בשוק הזה משפיע על רבים מאיתנו, גם ארי, גם גד, אתם נוגעים בשוק הזה. אני רוצה קודם כל לשאול את גד, כי אתה באמת מאוד מאוד מעורב בזה. איך אתה רואה את השוק? אתם כבר עובדים איתו די הרבה שנים, איך אתה רואה שהשוק מתפתח, לאן הוא בעצם הולך, ומה החברה שמוכרת לשוק הזה צריכה להסיק מזה? כן, אז השוק בתי החולים הוא שוק מאתגר, והוא תמיד היה, אבל הוא הופך להיות מאתגר יותר בתקופה האחרונה, והסיבה היא שבתי החולים בארצות הברית, ובכלל, אבל גם בארצות הברית, שם 99% מהביזנס שלנו, של ויז.איי נמצא, הוא שוק שעובד על מרווחי רווח מאוד מאוד קטנים. ויש עוד תעשיות כאלה, חברת תעשיית התעופה, יש עוד חברות שעובדות על מרווחי רווח מאוד מאוד קטנים, כך שברגע שיש איזושהי תזוזה מסוימת לרעה, לדוגמה ריביות עולות והאשראי נהיה יקר יותר, או האינפלציה גבוהה ולכן חומרי הגלם נהיים יקרים, הנגיסה ברווחיות הזאת היא נגיסה מאוד מאוד קשה. וכתוצאה מזה, היכולת של אותם בתי חולים להשקיע או להוציא כסף על מוצרים כמו שלנו, היא יורדת, וכמו של חברות אחרות היא יורדת. ה-life cycle של מחירה מתארך, כן, אם פעם היה לוקח לנו
X חודשים לסגור עסקה, 2-3 חודשים לסגור עסקה, היום יכול לקחת יותר, אולי 4, 5, 6 חודשים לסגור עסקה. המשא ומתן הוא יותר קשה, הכל יותר קשה, ובמיוחד כשאתה חברה שכבר הגיעה לכמות גדולה מאוד של מנתח השוק, כן, אנחנו כבר ב-30-40% מנתח השוק. אני מציע, ואלה המהלכים שאנחנו עושים, ואני שמעתי גם את אריק מציין את זה, להתחיל להסתכל על אפיקי הכנסה אחרים שחברות כמונו יכולות לייצר. אחד מהאפיקים האלה היא שיתופי פעולה עם חברות תרופות וחברות ציוד רפואי וחברות ביטוח וגורמים אחרים שעתירי תקציבים שעשויים להתעניין בטכנולוגיה הזאת וביכולת שלנו לפעול בבתי חולים כדי לייצר איזשהו ערך עבורם. כי אני צופה את המגמה הזאת של בתי חולים הולכת ונמשכת לפחות ב-2024, אם לא יותר. אז ככה זה מה שאנחנו רואים בשוק בתי החולים האמריקאי. אני אשמח לשמוע גם את הפאנליסטים האחרים. כן, אריק, נראה לי המקרה שלך הוא הכי מתאים להתייחסות, כי אתם בעצם התחלתם מהשוק בתי חולים, ועכשיו התפשטתם להרבה שווקים נוספים, אז כאילו מה עמד מאחורי ההחלטה, והאם אתה חושב שזה היה נכון? אז אנחנו באמת התחלנו ב-2020 בשוק הבתי חולים, שלאחריו נפתחו, ושוק הבתי חולים, מסכים, גד הוא מאוד מאתגר. מעבר למה שגד אמר, אנחנו חושבים שסל סייקל בבית חולים זה בדרך כלל מינימום שנה, אם לא שנה וחצי. זה מיינדסט אחר לגמרי, זה להשקיע המון משאבים, זה לא חדירה כמו מפיץ או לקליניקות פרטיות שמדברים ישירות עם רופא, זה אירוע מאוד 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 גדול שמצריך הרבה מאוד משאבים. וכמובן עם ההגעה של הקורונה אז התחילה הפרקטיקה בינינו, כמו שאנחנו ראינו אותה, פרקטיקה של אשפוזי בית. זה היה סנונית ראשונה, אני לא חושב שמישהו ידע באמת אופרטיבית איך עושים את הדבר הזה, אבל כן נפתחה תוכנית שנקראת הוספיטל לתום, שבו בתי חולים תוגמלו כאילו כשהחולה בבית, כאילו שכב במיטה בבית החולים. ומכאן בעצם בתי חולים היו צריכים ארגז כלים כמו אמצעי ניטור וכלים כמו שגד מציין, כי החולה מתרחק מהסביבה הטבעית שבה הרופא או הרופאה רגילים לראות אותו, וצריך להתחיל לפתח כלים שמגדילים את הוודאות. ואנחנו משם גלשנו בעצם לעולמות של הוספיטל לתום, וזה גלש גם לנושא של חולים כרוניים בבית, שזה יותר מאתגר, וכמובן בעצם מלווים את החולה עד לנקודה שהוא גם מגיע למעקבים בקליניקות. אז אנחנו בעצם התחלנו מבתי חולים, זלגנו להוספיטל לתום, ואז אמרו רגע, יש פה גם חולים כרוניים, ויש פה גם חולים אמבולטוריים שצריכים הולטר לחץ דם, רק כדי לדעת רגע איפה אנחנו עומדים ואיך לאזן אותם, ולשם גלשנו. כן, ובכלל פה נשאלת שאלה מעניינת כהמשך, היום לביוביט יש הרבה מוצרים והרבה שווקים שבהם החברה פועלת, שזה לא מצב רגיל לחברת סטארט-אפ. אריק, איך אתה רואה את הדברים, האם זה הדבר הנכון לעשות, או שזה כאילו מייצר איזה שהן מגבלות שקשה לחברה קטנה עדיין לעמוד בהן? אז התשובה היא באמצע, מכיוון שאנחנו פחות הסתכלנו על השקעות וחיפשנו למכור ולהיות רווחיים, אז אנחנו בדקנו, היינו צריכים קצת זמן לבדוק את האפשרויות שלנו בשוק, וזה גם מה שעזרנו לקבל תזרים. גד אמר משהו שאני מאוד, מאוד מתחבר אליו, כשיש שוק אחד והשוק הזה נקלע למשבר או האטה או משהו קורה בו, אז המסלול, הצינור אוויר של החברה מתחיל להיסגר ונסגר מהר בדרך כלל. כשיש קרייסס בשוק אחד אבל יש הכנסות גם משווקים אחרים, אז יותר קל לשרוד, יותר קל לחיות ויותר קל להתרומם. זה היתרון. החיסרון שמאוד מאוד קשה להיות בפוקוס, זה מושך תמיד להמון המון כיוונים, ובכלל כשמגיעים למשקיעים, אז אני חושב שמשקיעים צודקים בערכת הסיכון, שאומרים בדרך כלל, וזה פידבק שקיבלנו הרבה, אנחנו רוצים לראות בעיה אחת ופתרון אחד, ורוצים לראות את החברה מפוקסת. והיום אחרי 3 שנים בשוק, אנחנו מתפקסים יותר למקום שהיתרון התחרותי שלנו, שזה הולטר לחץ דם, ששם התחרות היא מאוד מאוד מוגבלת
השוק הוא מאוד גדול והביקוש גבוה, ומצד שני בשווקים שכבר יש לנו לקוחות כמו חברות פארמה, בתי חולים וכולי, אז אנחנו לא מוכרים אקטיבית וישירות, אלא אנחנו חוברים לכל מיני שחקניות. לפני משהו כמו 4 חודשים, לדוגמה סגרנו עסקה עם Best Buy. הייתם שואלים אותי לפני 3 שנים אם Best Buy עושה אשפוזי בית, הייתי אומר מה פתאום, זה חנות אלקטרוניקה כשאני רוצה לקנות טלפון או אייפד. ומסתבר שהם שמו את עצמם, מצוו את עצמם כחברת אשפוזי בית גדולה, ופתחו ארגון שנקרא Best Buy Health, ושם בעצם הם מבצעים את המחירה בצורה אקטיבית, ואנחנו מספקים את הכלים, אם זה ה-Device והפלטפורמה, כדי שיוכלו לקבל החלטות מרחוק. מעניין מאוד. ובעצם דיברת על פרספקטיבה של משקיעים, אז אני רוצה לשאול בהמשך את קרן, איך את רואה חברה שמגיעה אלייך, מה המצב האופטימלי מבחינת המוצרים, מוצר אחד, כמה מוצרים, בעצם מה הציפייה מהחברה בהיבט הזה? אז באמת כמו שאריק אמר, משקיעים אוהבים פוקוס, זה לא סתם. קודם כל אנחנו משקיעי early, וגם יש, זה גם תלוי בשלב שבו החברה נמצאת. אז ב-early באמת יש הרבה שלבים שצריך לעשות, צריך להוכיח פרודקט מרקט פיט, לעשות חדירה לשוק, ואין טעם לבזבז את המשאבים של החברה על ריבוי שווקים וריבוי מוצרים, כי מהניסיון שלנו, אגב, גם השקעות זה עניין של ניסיון, ובאמת זה הרבה פעמים חברות יכולות למות בגלל זה, כי הן לא מתפקסות. זה גם תלוי, תראי, בבריאות יש הרבה עניין של רגולציה, אז אם את מדברת על שווקים גיאוגרפיים, אז הרבה משאבים יכולים ללכת לכל מיני דברים, אם מחליטים לפנות לכל מיני שווקים, יש המון עניינים רגולטוריים, המון עניינים שיווקיים, שזה יש בכל דבר, ולכן אנחנו לא אוהבים את זה, אנחנו באמת פחות אוהבים את זה. בהמשך, אם לחברה יש מוצרים שיושבים על אותה אסטרטגיית מחירות, אם כמו שאריק אמר, יש מפיצים, וזה אסטרטגיה שהיא מוצרים משלימים שיושבים אחד ליד השני באותה אסטרטגיית מחירות, ויכולים להצמיח, אז זה יכול להיות יתרון, אבל ככלל אנחנו כן מסתכלים על מוצר אחד, על בעיה אחת כואבת, ולא על שלל מוצרים שפותרים כל מיני בעיות. ומה מבחינת איזשהו פייפליין עתידי? האם יש חשיבות להצגת הפייפליין? כן, יש חשיבות להצגת הפייפליין, אבל זה לא... בדרך כלל כשאנחנו מקבלים החלטת השקעה, זה לא על סמך פייפליין עתידי. זה על סמך הבנה של המוצר הקיים, של ההיתכנות העסקית שלו, ושל ה-go to market שלו, ושיש שם... שהמוצר הזה, ההיתכנות העסקית היא הגיונית וסבירה, למרות שזה דברים שמשתנים גם במהלך הדרך. אבל אני לא חושבת שיש משקיע על סמך פייפליין עתידי של מוצרים. כן, כן, ברור. כן, מסתכלים על מה שיש עכשיו. כן. ודיברנו באמת הרבה על השוק האמריקאי, אבל אתם יודעים, לנוכח הסיכונים שציינו, אולי נכון להסתכל גם על עוד חלופות, לא רק בוורטיקלים אלא גם גיאוגרפית. ופה הייתי רוצה לשמוע את אריק ואת גד, כאילו איפה אתם רואים עוד שווקים מעניינים, אלה עוד שווקים כדאי לבחון לחברות, גם מבחינת הפרספקטיבה שלכם וגם בכללי. גד, אתה רוצה להתחיל? כן, אני יכול להתחיל. אני חושב שקודם כל פוקוס הוא קריטי. אני מסכים ב-200%, שפוקוס הוא המפתח להצלחה. עכשיו, זה בא לידי ביטוי גם בפורטפוליו של המוצרים שהחברה מציעה, וזה הרבה פעמים מאוד מאוד מפתה, בייחוד חברות שרואות צמיחה ורואות הצלחה, לבנות עוד מוצרים ועוד מוצרים, וזאת מלכודת, כי בסוף במוצרים האלה צריך לתמוך, ואת המוצרים צריך לשווק, ולבנות, בסוף אנחנו מגלים שלבנות אותם זה הבעיה הקטנה ביותר וההוצאה הקטנה ביותר, כי בסוף אנחנו נתקעים איתם
פורטפוליו והם איתנו לנצח. ובהקשר הזה, אני רוצה לדבר לשאלתך על ההתרחבות הגיאוגרפית, ואני רוצה להדגיש את מה שקרן אמרה, שבתחום הרפואה, הפריסה או ההתרחבות הגיאוגרפית היא סיכון. בגלל הנושא הרגולטורי, בגלל הנושא הרגולטורי, כלומר הקליני-רגולטורי, אבל גם, לא רק בגלל זה, גם כשאתה בא לבית חולים באירופה, זה workflow אחר קליני, כן? לא מטפלים בחולה באותה צורה באירופה, כמו שמטפלים בו בארצות הברית, גם אם המחלה היא אותה מחלה, והמדינות שתיהן מאוד מאוד מתקדמות. גרמניה וארצות הברית, כשבן אדם מגיע עם שבץ לבית חולים, לא יטפלו בו באותה צורה. במקום אחד יעשו MRI, לצורך הדוגמה, במקום אחד יעשו MRI, במקום השני יעשו CT, ובזה המוצר הוא מוצר אחר. במקום אחד יש צוות שנמצא כונן בבית חולים, במקום אחר הם יושבים בבית ומחכים לקריאה. יש המון המון הבדלים בנושא של Data Privacy ו-GDPR ואיך משווקים מוצרים ומי משלם. בארצות הברית זה גופים פרטיים עם יכולת מאוד מאוד מסוימת לתקצב ובסוף לחתום על חוזה, ובאירופה זה ארגונים הרבה יותר ממשלתיים ובירוקרטיים. אני חושב שברוח הפוקוס, מי שיכול להתמקד גם שם, אני מציע לו להתמקד. ארצות הברית זה שוק ענק, זה שוק יחסית לרפואה, יחסית קל ומוכר וידוע, ואני מציע לסטארט-אפים, חברות בטח ובטח צעירות, למצות את השוק הזה לפני שמחליטים לצאת החוצה, כי הלצאת החוצה הזה זה לצאת החוצה מאוד יקר, מאוד קשה, שלוקח המון זמן ויקח המון משאבים מהחברה. ובטח שב-2023 ו-2024, ואנחנו לא יודעים מה צופה לנו ב-2025. אריק, אתם דווקא כן יצאתם ללא מעט שווקים, אז מה הפרספקטיבה שלך? אז הפעילות שלנו היא בעיקר עם מפיצים, אנחנו לא מוכרים ישירות במדינות שונות, כי אנחנו בעיקר לא יודעים. כל מדינה זה מודל כלכלי, רפואה אחרת, workflow אחר, דברים שבאמת אין מושג קלוש איפה להתחיל בכלל לחפש. זה ממש אקספרטיז שצריך לדעת מה עושים. וההנחה שלנו שמפיץ מקומי זה הביזנס שלו, זה מה שהוא עושה, והוא יודע למה הוא מתחתן עם החברה, כי הוא כנראה מבין איך למכור את המוצר. אז אם כבר לעשות את זה, אז זה באמצעות מפיץ, אבל זה אף פעם לא שגר ושכח, זה תמיד לעבוד כתף מול כתף, וצריך לעשות את זה בצורה מאוד מחושבת. מה שכן הייתי ממליץ, ועוד פעם, כל חברה וכל מוצר זה אחרת, לא הייתי מסתכל דווקא על איזה כלכלה הכי מעניינת. לדוגמה, הכלכלה של יפן היא מאוד מעניינת, אבל יכול להיות שתגיעו עם מוצר נהדר שאין לו החזר כספי ביפן, ואז הכישלון הוא די סלול. ולכן זה לא רק איזה שוק מאוד מאוד מעניין, צריך לבוא ולעשות את הבדיקות בעזרת בעיקר עם שחקן מקומי ולהבין אם יש היגיון כלכלי. כי אנחנו בדרך כלל, אני אגיד עליי, כישראלי, אנחנו מסתכלים על הטכנולוגיה, אבל בסוף אם אין לזה היגיון כלכלי ולא מרוויחים מזה כסף בצד השני, אז זה יכול להסתיים רק בפתרון נהדר. אז זה לא מספיק. הבדיקה הראשונה שהייתי עושה בשוק שנראה מעניין, זה ללכת ולבדוק אם יש ספציפית למוצר החזר כספי שאפשר לעשות איתו ביזנס. כן, בהחלט, זה תמיד בסוף לגופו של עניין. אבל הסתכלות מעניינת של שתי חברות עם מוצרים שונים. אז אנחנו דיברנו הרבה על המגמות, גם בשוק וגם בהשקעות, ובחלק האחרון אני רוצה לדבר דווקא איך אנחנו כחברה יכולים בעצם להתכונן יותר טוב כדי לצלוח את התהליכים האלה, הן בגיוס והן ב-go to market. אז אני רוצה קודם כל לשאול את קרן, כשהחברה מגיעה אלייך, על אילו פרמטרים אתם מסתכלים כמשקיעים, והאם יש טעויות נפוצות שחברות עושות שאפשר למנוע אותן? אז טוב, זה נשמע קצת קלישאתי, אבל אנחנו מסתכלים קודם כל על יזמים, ואז שואלים איך אפשר להבין מי אלה היזמים בכמה פגישות ראשונות, וזה באמת מאוד מאוד קשה.
אבל בכל התהליך, גם של אם באמת ממשיכים להעמיק בחברה, אז בתהליך של due diligence, גם ראשוני, ובטח אחר כך בתהליך של משא ומתן, כשכבר מחליטים להשקיע בחברה, אפשר מאוד לראות את האופי של היזמים, איך הם מנהלים את התהליך. התהליכים האלה לפעמים יכולים להיות מאוד מורכבים, כי יש משקיעים קיימים, ויש בורד ולא תמיד מסכימים, אז כל ההתנהלות בתוך הדבר הזה, וגם בדיו דיליג'נס, איך עונים לשאלות. צריך לקחת בחשבון שמשקיעים, אנחנו רואים הרבה מאוד חברות, ואנחנו גם מלווים חברות, ואנחנו יושבים בבורדים של חברות, אנחנו לא מכירים את השוק הספציפי ואת המוצר הספציפי שלכם כמוכם, אבל אנחנו כן יודעים לשאול שאלות, ולפעמים אני נתקלת ביזמים שיכולים או לזלזל בשאלות או להתווכח עם משקיעים, שזו טעות, כי גם אם אתה לא מסכים או את לא מסכימה, אז אפשר רגע להיות פתוחים ולחשוב רגע אולי יש משהו במה שהם אומרים. אז זה דבר אחד. היזמים דרך ההתנהלות שלהם, דרך המענה לתשובות, הפתיחות, החשיבה, גמישות מחשבתית אפילו, זה כאילו, אני לא רוצה להישמע קלישאתית, אבל זה משהו שהוא קריטי. כי טכנולוגיה ומוצר מדהימים, זה, בוא נגיד, זה תנאי סף. אני באמת לא רואה חברות שיש בהן מוצרים וטכנולוגיות שהם סתם. הכל מאוד מאוד יצירתי ופורץ דרך, אבל ההצלחה של חברה היא לא תלויה רק בזה. והפרמטר השני שהוא מאוד דומיננטי אצלנו זה ההיתכנות העסקית. אז אנחנו קרן קצת מוזרה, כי גם כשחברות אחרות, כמו שאריק אמר קודם, שהסתכלו רק על צמיחה ולא על רווחיות, אנחנו מהיותנו בעבר גם יזמים וגם מנהלים בחברות, הסתכלנו תמיד על החברות כעסק וניסינו להבין איך אפשר כן, אם העסק הזה הוא יהיה סוסטיינבילי בעתיד. אז אנחנו מאוד מסתכלים על כל התוכנית העסקית, המודל העסקי, צריך מאוד מאוד, היזם צריך מאוד להכיר את המודלים שיש בשוק, כמו שגם גד וגם אריק אמרו קודם, בשווקים השונים שלהם הוא פונה. מי משלם, כמה גדול זה יכול להיות. צריך להבין שקרן VC רגילה, זאת קרן שאורך החיים שלה מוגבל, ומה שאנחנו המשקיעים מחפשים זה אם החברה הזאת יכולה להניב תשואה לקרן במהלך אורך החיים של הקרן. אז גם אנחנו מחפשים להניב תשואה, ואם אנחנו לא נבין איך החברה הזאת יכולה לגדול ולהניב תשואה, אנחנו לא נעשה את ההשקעה. אז אנחנו מאוד מסתכלים על השוק, על ה-go to market, זה מאוד מאוד חשוב שהחברה יודעת איך היא נכנסת עכשיו. שוב, זה דבר שתמיד תמיד תמיד הוא משתנה, זה ניסוי וטעייה, יש הרבה דברים, גם גד אמר קודם, נסגר ערוץ אחד, חושבים על ערוצים, זה הכל בסדר, אבל בהתחלה צריך לראות שבאמת יש איזשהו כיוון שהוא הגיוני. אז אנחנו אף פעם לא נשקיעים, אנחנו לא מבינים את הביזנס בתוך החברה הזאת. כן, לגמרי. ואת הפוטנציאל, כן. כן, ודווקא שאלה אחרת, נניח ובאמת לחברות יש את כל הנתונים ובאמת הכינו הכל, האם יש לי משמעות לאיך שהחברה ניגשת, מבחינת מצגת, מבחינת האתר שלה, מבחינת החומרים השיווקיים שהיא שולחת, האם את רואה שיש לזה איזשהו משקל בתהליך? מאוד. קודם כל, אנשים זה אנשים זה אנשים, ואנשים אוהבים סיפורים, ואנשים מבינים תמונה מסיפור. אז הדק של החברה, המצגת, היא חייבת להיות, הסטורי טלינג חייב להיות מצוין. ואם יש יזם שהוא לא מספיק טוב בזה, לא להתבייש לקחת עזרה, גם, יש אנשים שעושים את זה אגב, שמלווים חברות, גם באיך מספרים את הסיפור. כמובן שהסיפור הזה צריך להיות מבוסס על עובדות ונתונים וכל מה שהזכרת קודם, אבל התמונה חייבת להיות מובנת מאוד, הסיפור צריך להיות מובן במהלך השעה הראשונה שאנחנו פוגשים את היזם או את היזמת. זה מאוד חשוב. גם לאתר ובכלל הנראות של החומרים השיווקיים, אני חושבת שיש לזה חשיבות מאוד גדולה. כן, לא, אני צריכה לשמוע את זה. זה הפנים של החברה, ואולגה לא שילמה לי בשביל להגיד את זה, אני באמת
זה באמת מאוד מאוד חשוב. גם תחשבו שמשקיעים מקבלים המון המון מצגות, ולפעמים אני מקבלת מצגות שאני לא מבינה מה החברה עושה. אפילו מהדק הראשון המקוצר אני לא מצליחה להבין מה החברה עושה. ויש שם תיאורים מאוד מפורטים של טכנולוגיה ושל זה, ואני לא מבינה מה החברה עושה. אז הדברים האלה הם סופר קריטיים, ואנחנו לא כולנו נולדנו עם אותו הידע, ויש אנשים שזה המקצוע שלהם, ופשוט להיעזר. זה מאוד חשוב. אני לגמרי מסכימה, אני גם, בגלל שאני פוגשת יחסית הרבה חברות ואני רואה, אני באמת חושבת מה שאתם יכולים לפתור יחסית בקלות ולשפר את הסיכויים שלכם, תעשו, כי לפעמים כאילו בהשקעה שהיא יחסית קטנה אפשר לשדרג. אני רוצה לעבור בעצם מההשקעות ל-go to market. אריק, אתם חברה שהיא מצליחה בפעילות של go to market שלה בלא מעט שווקים. מה אתה חושב שעומד בעצם מאחורי ההצלחה הזאת, ועל איזה פרמטרים כדאי לחשוב לחברה שהיא רוצה להצליח ב-go to market? אז אני יכול להגיד שאני בדרך כלל עושה את הדברים גם בעצמי עם הצוות שלי, שיש לי צוות נהדר. אנחנו נוסעים ומנסים להרגיש, לקבל את הפידבקים מרופאים ומהצוות הרפואי בעצמנו. לפעמים אנחנו מגיעים ויושבים במקום די הרבה זמן ומנסים ללקט ולדבר כמה שיותר אנשים מבלי לקבל את זה עם עוד ועוד ועוד פילטרים באמצע. זה חלק שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב כדי להצליח, ובעיקר הייתי אומר להיגמל אני אגיד את האתגר שלי עם עצמי, שאני בא ואומר זה חדשנות, זה טוב, זה טיפול טוב יותר, וגיליתי שבארצות הברית זה לא מספיק, וצריך בעצם להסתכל גם על הנוחות של הרופא ולא רק על מה החולה מקבל וכמה הטיפול משתפר או יש early detection במקרה של התראות ודברים כאלה, אלא גם להסתכל ברמת הנוחות של הרופא וגם ההחזר הכספי, ואם הוא עושה שכל ואיפה הרופא מרוויח גם בתוך הסיפור הזה. זאת אומרת, צריך להסתכל, הגענו מראייה מאוד צרה, וככל שישבנו ודיברנו פיזית עם אנשים בשטח, גם אני וגם הצוות, אז למדנו שצריך להסתכל בצורה יותר רחבה וגם לתת טיפול טוב וגם לוודא שהקודים הם נכונים וטובים ושגם הרופא מרוויח, וגם באמצע לדאוג שיהיה flow טוב כדי שכולם יהיו מרוצים ויהיה להם אינטרס להיבדק ושהמערכת לא תשגע אותם. לדוגמה, זה דברים שמאוד הייתי ממליץ לעשות, הייתי ממליץ ליזמים לעשות את זה ברגליים, ללכת, לשבת, זה לא בזבוז זמן, זה תובנות שחוסכות הרבה מאוד זמן וחוסכות הרבה מאוד נפילות. לגמרי, אין תחליף לפרודקט מרקט פיט. וזה אני רוצה לעבור לגעת בעצם, מה הסיכום שלך וההמלצות לחברות להמשך? אני חושב שההמלצה, אי אפשר להתעלם ממה שקורה בעולם, וצריך, אני חושב שיש המון המון הזדמנויות עדיין, ותמיד יהיו הזדמנויות. מה שצריך זה פשוט להתאים את עצמנו, חברות צריכות להתאים את עצמן למצב. ואני אחבר קצת את השאלה הקודמת שלך, אם אפשר, למגמות שדיברנו עליהן, ואני אענה על השאלה בצורה כזאת. היום צריך לוודא שאנחנו פותרים בעיה אמיתית ללקוח שלנו. ואני מסכים שהדרך לוודא שאנחנו פותרים בעיה אמיתית ללקוח שלנו זה ללכת ולדבר איתו. מה שמאתגר בתעשייה שלנו, המאוד מאוד מעניינת, מרתקת ומספקת, זה שאחד המאפיינים זה שהאינטואיציה שלנו היא לא תמיד עובדת מצוין, כי רובנו לא רופאים, רובנו לא משתמשים של המוצרים האלה בעצמנו. וכן, ומה שאנחנו חושבים, או האינטואיציה שלנו אומרת שטוב כחוויית משתמש, או כפונקציונליות כזו או אחרת, כשנגיע לבית החולים ונדבר עם הרופא, או עם הרופאים, או עם הרופאות, אז אנחנו נגלה שזה לא בדיוק, כי הם עובדים אחרת, כי להם דווקא נוח משהו אחר. ולכן הפוקוס על לפתור בעיה אמיתית, ולא איזו בעיה תיאורטית, בדרך תיאורטית קריטי, והמגע הישיר עם המשתמשים והלקוחות הוא מאוד מאוד חשוב. הדבר השני,
הוא היום יותר מתמיד בתי חולים רוצים לראות את הערך הכלכלי שמקבלים מהטכנולוגיה וההשקעות שהם עושים. מאיפה בא הערך הכלכלי? הערך הכלכלי בא משני כיוונים, או משלושה כיוונים. כיוון אחד הוא יצירה של יותר פרוצדורות, כן, אני מצליח להביא עוד חולים לטיפול, ופחות חולים עוזבים אותי לבתי חולים אחרים או לקליניקות אחרות. שתיים, אני חוסך בעלות תפעולית לבית החולים. שלוש, זה כל מה שקשור להחזרים הכספיים בארצות הברית, כל מה שנקרא reimbursement codes או reimbursement, שזה גם עולם ומלואו שצריך להכיר. הסיפור חייב לספר את זה בצורה מאוד ברורה, כי זה מה ש-CFO בסוף היום בבית חולים ירצה לראות, מאנשים בתוך הארגון, בתוך בית החולים, שרוצים לשכנע, שיבואו לשכנע לעשות את ההשקעה הזאת. וההמלצה הכי חמה שיש לי היא להתמקד בזה, גם בזה שהבעיה נפתרת, אמיתית נפתרת. שתיים, שיש ערך כלכלי לבית חולים באיזשהו אפיק. שוב, כי כמו שאמרתי היום, אם פעם זה היה פחות קריטי, היום זה חובה. היום אי אפשר אחרת. וזאת ההמלצה המרכזית שלי. לגמרי. תודה לכולם על ההמלצות. אני חושבת שנאמרו פה דברים ממש ממש חשובים, מעניינים וגם מועילים לכולנו. אני רגע מסכמת, דיברנו על זה שבעצם לא לגמרי ידוע מה יהיה בשנה, אבל יש איזשהו מקום זהיר לאופטימיות, לשיפור, למגמת שיפור, להסתכל הרבה על הפרודקט מרקט פיט, לא לסמוך על עצמנו, להבין את הפלואו, לבדוק את הדברים, ובאמת הרבה חשיבה. אני מחברת את זה גם לתהליך של השקעות, הרבה חשיבה איך לספר את הסיפור, האם זה לרופאים, לבתי חולים או למשקיעים. אז המון תודה לפאנליסטים. לפני שאנחנו, ולכל מי שהצטרף, לפני שאנחנו נסיים, אני רוצה רגע לעשות תמונה שלנו, של כולנו. אז תפתחו רגע את המצלמות, נעשה סקרינשוט למזכרת. זה גם, יש בזה הרבה עוצמה, שיש לנו הרבה אנשים שהצטרפו באמצע היום ללמוד להצליח ברוח הרזיליאנס. אז רגע, יש עוד הנה. איזה כיף, קודם כל גם כיף לראות את כולם ולהכיר לא רק את השמות אלא גם את הפנים. דרך אגב, עד שאתם פותחים את המצלמות, זה אפילו לא נכנס לי לעמוד אחד, מרוב שיש הרבה אנשים. אם למישהו יהיו, תודה לכולם שכותבים תודות. אם יהיו לכם שאלות בהמשך, אתם גם מוזמנים לשלוח אליי, ואני אשמח להעביר את זה לפאנליסטים, וכמובן אם הם יסכימו לתת את הפרטים שלהם, את המיילים, אז גם בכיף. בטח. מעולה, יופי. אז רגע, אז אני, כולם לחייך. קובי, אני רואה שיש לנו את קובי עם ריבוע שחור, לא יודעת אם הוא שומע אותנו. אוקיי, אז אני לוקחת, תסתכלו על המצלמה, אני לוקחת צילום מסך. רק דקה, יש לנו בעצם שני מסכים, לכן הרבה אנשים. זה כיף. שנייה, אני... המון תודה לכל מי שהצטרף
ואני מאחלת לכולם שתהיה שנה מוצלחת. מי שרוצה להתייעץ, יש לנו את הקהילה, יש את הפאנליסטים, מי שרוצה גם מוזמן לפנות אליי, ואני מחכה לראות אתכם באירועים הבאים. הפאנל הוקלט, ומי שפספס חלק אז אני אשלח לכם גם את ההקלטה. תודה, בהצלחה לכולם ושנה מוצלחת. תודה תודה רבה. רבה. תודה תודה רבה. רבה. שנה טובה. ביי.